שלום לכולם, שמי ג'י מייקי, ואני גיליתי מי עשה את הדברים האלה על הפסלים שלי. מי שלא יודע על מה אני מדבר, זה הציפוי הוורוד על הבית שלי, היד החסרה של בובספוג והנזלת על סטיב. אז גיליתי חבר'ה, מי עשה את זה? מי זה? ביסלי עשה את זה. איך אני יודע? הוא סיפר לי. ולמה הוא עשה את זה? טוב, ביסלי רוצה שאני אתייחס אליו כחבר ולא כמשרת שעושה את העבודות בשבילו וככפוי טובה. וכמובן אני מסכים איתו, באמת לא כזה טוב התנהגתי אליו. אבל זה לא מספיק לו, הוא רוצה שאני אעביר לו כאיזה בא עם משהו יותר טוב לחיות בו, לא העורבה המכוערת הזאת. וגם עוד משהו שהוא רוצה זה שאני אופיע בעוד שהוא יופיע בעוד סדרה ולא רק בבונים במיינקראפט. אמרתי לו שהוא הופיע בפרק אחד בהודעות, אבל הוא לא מחשיב את זה. אז כן, נקיים את הדברים האלה, ומה שנעשה לפרק הזה זה נבנה לו אזור טוב יותר לגור בו מאשר זה. אז כן, אני אבנה לו משהו גדול יותר. אז כן, זו הסיבה למה ביסלי עשה את כל הדברים האלה. אז כן. אבל אל תדאגו, אבל ביסלי לא כועס עליי פשוט שהוא עושה את העבודה בשבילי. הוא פשוט רוצה שנתנהג אליו כחבר, הוא לא יתנהג אליו ככה. הוא ימשיך לעשות, הוא ימשיך כאילו לעשות את העבודה בתנאי שיתייחס אליו נחמד יותר וזה. אוקיי, למה אני שם? אני עומד לשים את זה. ודרך אגב, אם אתם שואלים איך ביסלי עשה את כל זה, טוב, הוא עשה את כל זה בזמן שאני לא הייתי, הוא עשה את כל זה. בואנה. אבל כן. כן, החציר הזאת תהיה טוב. אני חושב שמגיע לו עוד חציר. אוקיי, עכשיו הלפטופ.
פלסטין רוצה יותר אזור טוב. רגע, למעשה... אוקיי, אוקיי, דימה, אני מעיף את הפרח הזה לרגע, אני אחזיר אותו. אוי, שיט! הרגע היה אתה נכון, איזה זין. אוקיי. אוקיי, אזור טוב שלא שכחתי כלום. כן, זהו ביסלי, עכשיו יש לך אזור יותר גדול. הדשא כבר יצמח בעצמו. נראה לי אולי רק שזה יהיה טוב יותר. אוקיי, אני חושב שזה אזור טוב יותר. יאללה ביסלי, זה אזור החדש. אוקיי חבר'ה, אני מקווה שאהבתם את הפרק הזה של בונים במיינקראפט, ו... כן. עכשיו, בקשר לזה ולפסלים טוב, אני אחזיר לבובסוק את היד הטוב, יותר נכון אבנה לו אחת חדשה. אני אוריד את הציפוי הוורוד הזה ואת האף, ולבית הזה נראה לי אני פשוט אפרק את זה. אז קיצר, ביסלי, אני מקווה שאתה אוהב את האזור החדש שלך, ואני מקווה שאתם אהבתם את הפרק הזה. קיצר, תגיבו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אבנה, וכמובן ביסלי עם הלפטופ החדש שלו יקרא את בתגובות. וירשום על פתק הכל, והכין לי מוצרים. פה אתם כבר יודעים. או, זה מהפרק הקודם. וגשם. אז קיצר, אני מקווה שיהיה לכם יום טוב.